יום מיוחד, כתבה ריקי זקן. הייתי בחושך ולחצתי לו יד, אמרתי שלום, נעים מאוד, איש נחמד. הוא קרא, הנה בא, יום מיוחד. הייתי בחושך, מטפס על קירות, משחק עם צלליות, והחושך מדגדג בבעונות. והוא מנסה להפחיד, אבל הוא מצחיק. היי חבר, הוא אומר, הנה עולה, יום אחר. הייתי בחושך וראיתי איך נולד אור ראשון, איך נרדם לו כוכב אחרון. והחושך איש נחמד, הוא קורא, הנה בא, יום מיוחד.